שוטרי ושוטרות משטרת ישראל. בשנה האחרונה, ואחרי שנים של קיפאון ארגוני, שמתי יחד עם מפקדי המחוזות והאגפים את הפעילות המבצעית בראש סדר העדיפויות. הציבור, בראש ובראשונה, רוצה וצריך משטרה חזקה, מבצעית, מגיבה ונחושה, ובזה השקענו, והיום, בסיכומה של שנה, אפשר לומר שגם מאוד התקדמנו בנושא הזה. המדדים בכל הפרמטרים נמצאים בעלייה חדה, משמע שהמשטרה עושה הרבה יותר עם אותם אמצעים ומשאבים שהיו רלוונטיים, אולי לפני כמה וכמה שנים. לצד ההישגים, זה הביא ללא מעט עומס, לחץ ושחיקה של שוטרי השטח, התחנות, היחידות המבצעיות והחוקרות, מגף, אגף התנועה ובכלל הכוחות המבצעיים של המשטרה. אני ויחד איתי כל סגל הפיקוד של המשטרה מודעים לכך. ימים לא פשוטים עוברים על הארגון שלנו, אפשר אפילו לומר שמדובר בשנה לא פשוטה. שנה שבה אתם השוטרים, הלוחמים, המתנדבים ואנשי המילואים הייתם כשובר הגלים של מדינת ישראל. אתם, ורק אתם, מנעתם מהגלים הגבוהים שמטובלים בשיח קיצוני ואלים מלפגוע באזרחי מדינת ישראל. שוטרי משטרת ישראל נאבקים יום-יום, שעה-שעה, בפשיעה, בתאונות הדרכים, בטרור, בשחיתות הציבורית, בקורונה ובעוד אין ספור משימות חשובות שרק אנחנו יכולים לעשות במקצועיות ובנחישות אין קץ. המשטרה היא של כולנו, היא מורכבת מגברים, נשים, חדורי מוטיבציה ותחושת שליחות גדולה. השוטרים, שהם הפנים היפות של החברה בישראל, מארג מיוחד של כל המשרתים, מכל העדות והדתות, שנשבעו לעשות הכל, אבל הכל, למען ביטחון הפנים של המדינה. חברים, בתוך עמנו אנחנו חיים. אנחנו גם מודעים לשיח הפנים-ארגוני שמתחולל לו בימים האחרונים, סביב תנאי השוטרים, השחיקה, השכר, יחס המפקדים, המחסור במשאבים, המשמרות הקשות והארוכות. תאמינו לי, אנחנו ערים לכל אלה, וזה לא עובר לידינו. במסגרת תפקידי המבצעים בשטח חוויתי לעתים את אותן תחושות. באתי מהשטח ואני יכול להבטיח לכולם, נשארתי שטח וגם אני כמוכם בעבר הרמתי ראש והסתכלתי למעלה למפקדים הבכירים בכדי להבין לאן הולכים מכאן. חוסנה של המשטרה וכנגזרת מכך גם חוסנה של המדינה היא תוצאה של החוסן של המגינים עליה. השוטרים, הלוחמים, המתנדבים, אנשי המילואים שראויים לכל חיזוק והערכה. מן הראוי ששוטר שמתמודד עם כל תחלואות המדינה יסתכר בכבוד. אני מדגיש את זה, המשכורת עומדת כרגע ככה בראש מעיינינו. מן הראוי שראש משמרת שעל כתפיו אחריות גדולה יראה את עתידו בארגון. מן הראוי שקצין זוטר שמוביל שוטרים במשימות מורכבות עם מסע של אחריות על כתפיו יזכה להערכה מצד מפקדיו. אחרי שבשנת 2021 עסקנו בעיקר בבניין הכוח, בשיפור שירותי המשטרה, בשנת 2022 אנחנו נעסוק בשוטר ובתנאיו. בשנה הקרובה אני מבקש להתבונן פנימה לתוך המשטרה המפוארת שלנו בכדי לראות מה ניתן לעשות ואיך ניתן לשפר במסגרת האמצעים שעומדים לרשותנו. לפני מספר חודשים הוריתי על הקמתו של צוות שבחן את תנאי השוטרים. הצוות סיים את עבודתו בימים האחרונים. הכרזתי על שנת 2022 כשנת השוטר. אני מדגיש, שנת השוטר. שנה שבה נקדם מספר תהליכים וצעדים לחיזוק ההרתעה, חיזוק הביטחון של השוטרים, אם זה בפעילות המבצעית, חיזוק של תחנות המשטרה, ושוטרי התחנות, השקעה במקצועיות, שינוי של מרכיבי המדידה. יש תחנות שאנחנו מתחילים בפיילוט של 4 תחנות, שכל תהליך המדידה לא יהיה קיים מבחינתם והם יצטרכו לייצר אותו. שינוי של שיטת הערכת המפקדים, שינוי של תהליך הקידום, וגם שיפור תנאי השירות כאשר הכל מונח על השולחן. בימים הקרובים יחל לפעול קו ישיר של השוטרים ללשכת מפכ"ל. בנוסף, צוות שמתעסק בסוגיית ההתעמרות וגיבוי לשוטרים סיים את עבודתו, המלצותיו ייושמו בתקופה הקרובה.
דברים נוספים שלה לפרק הם מענקים לשוטרים מצטיינים, מענקים בגזרות הקשות, העלאת השכר הכללי, כמו שדיברתי קודם לכן, טיוב סביבת העבודה עם הכנסת אמצעים וכלים שיחזקו את השוטרים, ועוד דברים שנמצאים בעבודות מתקדמות, גם בתוך משטרת ישראל וגם מול גורמים מחוץ לה. אז עם יד על הלב, בואו נגיד את האמת. משטרת ישראל לא חפה מטעויות. אנחנו לא מסתירים אותן, אלא להפך. אנחנו שמים אותן על השולחן במטרה למצוא להם פתרונות שיהפכו את המשטרה לטובה יותר עבור משרתיה ועבור הציבור בישראל. לא נוכל לספק זאת לעצמנו ולציבור אם לא בהתמודדות משותפת עם הבעיות. אנחנו חייבים לקחת את הביחד של הניידת, המערב, המעצר ופעולות האכיפה גם להתמודדות יחד עם האתגרים שאנו בעיצומם. ואלה, יש לנו עוד לא מעט אתגרים שממתינים לנו מעבר לפינה. כי משטרת ישראל, להבדיל משאר אחיותיה הביטחוניות, לא רק נערכת לשעת מבחן, אלא נאבקת 24/7 על שמירת החוק ועל אופייה הדמוקרטי של המדינה. אני לא יכול לסיים מבלי לחזק אתכם השוטרים והשוטרות ולהסתכל לכם בעיניים ולומר שאנחנו משטרה באמת חזקה, שמורכבת מאנשים מצוינים שעושים כנראה את אחד התפקידים הקשים והמאתגרים ביותר. לרוב זה הרחק מהתודעה הציבורית וגם בלי יותר מדי האדם. דבר אחד, אי אפשר לקחת למשטרת ישראל, וזה החלק המרכזי שלה בבניית המדינה המופלאה הזו, שאנחנו כל כך אוהבים להתגאות בה וגאים במדים שאנחנו לובשים כל בוקר. לכם, בני ובנות המשפחה של השוטרים, אני רוצה להודות באופן אישי, כי לתמיכה שלכם מבית יש ערך יקר מפז. תמשיכו להיות חוף המבטחים של שוטרי ושוטרות ישראל, ובהזדמנות הזו אני אאחל לכולם שנה אזרחית טובה, שבוע טוב ובהצלחה.